איך אפשר לקבל הנחה על דירה חדשה? פשוט להתאגד. מארגנים קבוצה של כמה רוכשים, הולכים לקבלן ומתעקשים להוריד מחיר או לקבל הטבות שונות. עדי נגר מביאה כמה דוגמאות של קבוצות שהצליחו לעשות את זה. כשמחירי הדירות רק עולים, יש כאלו שלא מתייאשים ומנסים לעשות הכל כדי להוריד את מחיר הדירה בכמה עשרות אלפי שקלים. וכן, זה אפשרי. התחלתי לעשות משא ומתנים מול הקבלנים עצמם, ראיתי שאני לא מצליח להוריד אותם יותר מדי ולהגיע לאיפה שאני רוצה. ואז היה לי רעיון להקים קבוצת רוכשים, שנבוא כקבוצה, וביחד ננסה לנהל משא ומתן כקבוצה ולהוריד את מחיר הדירה. ארי קבד בהתנדבות, פרסם מייל לתושבי השכונה, וכך הצליח לאגד 8 משפחות שחלמו על דירה בשכונה חדשה בפתח תקווה. קיבלנו גמישות יותר בחוזה מבחינת שינויים פנימיים בתוך הדירה ללא תוספת תשלום. קיבלנו יכולת לבחור דירות וחניות ראשונים. גם על המפרט הצליחו להתמקח בקלות יתרה. הם קיבלו הנחה 50% מדד תשומות, הם קיבלו הנחה במחיר. בסופו של דבר, הנחה מאוד משמעותית. אם את לוקחת הכל בחשבון, זה משהו בסביבות 150,000 שקל. הקבוצה השיגה גם הנחה משמעותית במחיר הדירה. הם קנו דירת 5 חדרים בפתח תקווה, 1,375,000. היום נקראת אותה דירה 1,530,000. הבדל מאוד משמעותי. מחיר דירה נע בין 1,500,000 ל1,750,000, תלוי בסוג הדירה. ההנחה של בין 8% ל10%, ההנחה מאוד אטרקטיבית. גם אסף ואשתו הטריה הבינו שמשימת הדירה לא תהיה פשוטה מבחינה כלכלית, וחברו לקבוצת קונים. דרך הפייסבוק הגענו לאיזו קבוצה מסוימת, שהם בעצם מארגנים קבוצת קונים, שהם מנהלים משא ומתן מול הקבלן. אם אנחנו באים לקבלן ככוח, כמות של אנשים, ודאי שאם הוא מקבל למשל 10, הוא ייתן מחיר יותר טוב ממה שהוא ייתן לאחד. וגם ליזמים זה יכול להשתלם. מסה של דירות שנמכרות יחד זה מסה של מזומנים בתחילתו של הפרויקט, וגם חיסכון לא קטן בשיווק. פרסמנו דרך אתר האינטרנט שלנו שאנחנו רוצים לארגן קבוצת רוכשים כדי לתת להם הנחה של 100,000 שקל. והתנאי שלנו היה שהתארגנו תוך 3 ימים קבוצה של 10 רוכשים, ואנחנו נחסוך בהוצאות של מימון ושיווק, וכל לקוח יקבל הנחה של 100,000 שקל ברכישת הדירה. כקבוצה, והם ראו שיש קבוצה רצינית, הם ספרו אותנו, הם דיברו אותנו, נתנו הדבות, הם חזרו אחרינו. אני מאוד מבסוט מהדירה שקניתי, מהמפרט שקיבלתי, והכי טוב זה גם מהשכנים שאני יודע שיהיו לי בעתיד.